היום נשוחח עם פרופסור בנאי על נושא הצנתורים, בעיקר צנתור דרך היד. מה זה צנתור לב? צנתור לב היא בדיקה שבאמצעותה אנחנו מאבחנים בעיות, מחלות, בעורקים הכליליים שמספקים דם ללב, בתפקוד של הלב עצמו, מומי לב מולדים, בעיות במסתמים בלב. אם עושים את הצנתור לשם בדיקה, אז למה לעשות בדיקה פולשנית? למה לא לעשות למשל MRI או CT? היום עדיין הדיוק, הרזולוציה של הבדיקות הלא פולשניות, היא לא מספיק טובה בשביל לאבחן את המחלות בלב. מה ההבדל בין צנתור מהמפסעה לצנתור דרך היד? הצנתור הוא קל יותר למצנתר אם עושים אותו דרך המפסעה, כי הוא עורק גדול יותר, המהלך אל אבי העורקים ואל הלב הוא יחסית ישר, דרך המלך. הצנתור דרך היד הוא נוח יותר למצונתר, כי אחרי הצנתור שעה או שעתיים הוא יכול כבר לקום ולהסתובב על הרגליים, בעוד שהחולה שעשו לו צנתור דרך הרגל צריך לשכב כמה שעות עם רגל ישרה כדי למנוע שטפי דם ודימומים באתר הדקירה. איך מתבצע התהליך? בצנתור המטופל הוא ער לגמרי, מקבל זריקה קטנה להרדמה מקומית. מאותו רגע בעצם לא מרגיש שום דבר. אנחנו מחדירים דרך צינורית קטנה שאנחנו מכניסים בדקירה דרך האור אל העורק, ודרך אותה צינורית שהחדרנו לעורק אנחנו מכניסים צנתרים ארוכים שהם צינוריות פלסטיק ארוכות ודקות מאוד, מגיעים אל הלב. בעזרתן אנחנו מזריקים חומר שמכיל יוד, שהוא חומר שרואים אותו ברנטגן, ואנחנו מצלמים את העורקים של הלב, וככה אנחנו רואים את העורק לכל אורכו, ורואים את כל הסעיפים שיוצאים ממנו, ורואים אם יש בו איזשהם היצרויות או חסימות, או אם הוא תקין לגמרי. מה משך ההחלמה ואיזה הוראות יש? ממה צריך להיזהר? אם נעשה צנתור אבחוני, משך ההחלמה הוא מיידי, המטופל יכול ללכת או באותו יום הביתה או למחרת בבוקר הביתה. אם מדובר בצנתור טיפולי, עם פתיחה של סתימות בעורקים בלב ועם השתלת סטנטים, אז המטופל גם מקבל כל מיני תרופות שמטרתן לדלל את הדם, ואז יש יותר סיבוכים. כשזה צנתור טיפולי, מה מתבצע בצנתור? כאשר אנחנו בצנתור האבחוני מוצאים שיש היצרות או חסימות באחד או יותר מהעורקים הכליליים, שהם העורקים שמספקים דם ללב, אז אנחנו נכנסים אל תוך העורק הכלילי, עוברים דרך החסימה או דרך היצרות באמצעים מכניים שיש לנו אותם, ואז להעביר בלון שיש לו צורה של צילינדר, בקוטר של העורק, דרך אותה יצרות, ולהרחיב, לדחוק הצידה את אותה טרשת, וכדי שהעורק לא יחזור בגלל התכונות האלסטיות שיש לו לממדים הקודמים וליצרות, אנחנו בסוף הפעולה משתילים סטנט, שזה בעצם שלד מתכת, צליל מתכת, מאוד גמיש, מאוד דק, מאוד עדין, שיש לו צורה שוב של צילינדר, כמו צורת העורק. אנחנו מחדירים אותו לתוך האתר, איפה שהייתה יצרות, מרחיבים אותו לקוטר האופטימלי של העורק, ואז הוא נשאר לשבת שמה כשלד פנימי שתומך בדופן של העורק, ולא מאפשר לדופן של העורק לחזור מבחינה אלסטית ולהיות שוב מוצר. סטטיסטית, אדם שעובר צנתור יעבור עוד צנתורים, כי בעצם תהליך היצרות לא מפסיק, זה רק פתרון נקודתי, לא? אם מישהו חושב שצנתור מרפא את המחלה, הוא טועה והוא מטעה. את המחלה צריך לרפא על ידי תרופות. הצנתור מטפל נקודתית בהיצרות מסוימת או בחסימה מסוימת. איזה טיפ תוכל לתת לאדם שמרגיש טוב אבל רוצה לחסוך מעצמו טיפולי לב אגרסיביים בעתיד? הצנתורים הטיפוליים והאבחוניים זה טכנולוגיה נהדרת וזה מרתק, אבל בעצם זה מיותר. ואם אפשר למנוע את הצנתורים על ידי הבנה שהמחלה הזאת של טרשת העורקים היא מחלה שמתפתחת ומתקדמת מגיל הילדות, רק היא לא נותנת סימנים. ואם אנחנו נטפל בה ונמנע אותה, למרות שאנחנו מרגישים טוב ואנחנו מתייחסים אל עצמנו כאל אנשים בריאים, רק צריך לעשות את הדברים הנכונים. לא רק דיאטה. דיאטה זה דבר אחד, לא לעשן זה דבר שני, לקבל תרופות, להוריד את הכולסטרול הגבוה זה דבר שלישי, פעילות גופנית, איזון לחץ דם, איזון סכרת, יש שורה של דברים שצריך לעשות. כל הדברים האלה הם לא בשמיים, והם מעשיים, ובעזרתם אין ספק שאפשר למנוע צנתורים. אפשר למנוע התקפי לב, אפשר למנוע מוות. תודה רבה.